צהריים טובים. אנחנו נתחיל עכשיו. השיעור, שם השיעור הוא בעצם על השיגעון או הרהורים בפסיכיאטריה. אני אזמין את השחקן והפסטרן המוכשר ביותר, עופר שלחין. הוא יקרא שתי יצירות שלי. עופר שלחין, בבקשה. מותר למחוא כפיים, רצוי. ואת הפסיכיאטר הידוע, הנודע, מנהל, היה מנהל בית החולים באר יעקב ונס ציונה, אם מישהו יצטרך פרוטקציה, אז בבקשה. היית או אתה עדיין יושב ראש המועצה לבריאות הנפש? טוב, אז הוא חוגג לו את החופש. ונזמין את דוקטור בועז לב, מי שהיה קצין רפואה ראשי ומנכ״ל קרוב, ומנכ״ל משרד הבריאות הוא היה, היום הוא נציב קבילות הציבור במשרד הבריאות. בבקשה, דוקטור בועז ולב. שלום לכולם. אני אקריא כעת סיפור קצר, פרייתה של לימור שריר, מתוך ספרה דיונות הזהב והכסף, שם הסיפור סדרת הפיקוסים. היא באה משום מקום והייתה נעלמת לשום מקום. איש לא ידע איך נולדה ומהו גילה המדויק. ידענו רק ששמה סוניה, וגם בכך לא היה ביטחון מוחלט. גופה הכחוש בעל המבנה הצר והזוויתי גרם למתבונן בתחושה שקומתה גבוהה מהרגיל. ייתכן גם שבאותם הימים היא נראתה בעינינו גבוהה, כי היינו ילדים. היא נראתה זקנה מאוד. פניה היו נטולות בשר, חברות ומוערכות, ואורה נראה צרוב וחרוש קמטים. על פניה רבצה לאות משונה שעוררה תחושה של ויתור ושל כניעה. מראה הזקנה המופלגת היה בניגוד לתנועותיה הפתאומיות, המהירות והקדחדניות. מתוך פניה רטטו עיניים קטנות שהיו נדלקות וחוות לסירוגין. לבושה בחלוק מבד גס, אפור מוכתם, הייתה מהלכת בצעדים מאוססים, נשענת על מקלה, לאורכה של סדרת פיקוסים רחבת ידיים, שהייתה חוצה את העיר לאורכה. שערותיה הפרועות השתפלו על כתפיה כנחשי כסף רוטטים. הסדרה הייתה ממוקמת בתווך בין שתי שורות של בניינים עירוניים דהויים ועלובים למדי, והוסיפה לעיר נופך של רעננות ושל הידור. אחריה הסתרחה תמיד שורה צבעונית של ילדים משתובבים, רצים ומקפצים, בפנים משולהבים, שהיו מצביעים עליה ומעוותים את פניהם, מחקים את צורת הליכתה ואת הבעות פניה, לועגים לה וקוראים לעברה קריאות גנאי. קולות הצחוק והמולה היו פושטים בסדרה, מלחכים את גזעי העצים ומרעידים את מימי הבריכה הקטנה, שניצבה במרכזה כמלכה קדמונית, נוגה וירוקת עיניים. למתבונן בה נדמה שמדרגות כתיפה אפלות יורדות במבוך חוזר ונשנה לעבר הקרקעית המובילה למערות קסומות ולארמונות חרבים. בעוד שלמעשה הייתה מאופשת מלאה באבנים קטנות שהושלכו לתוכה ובמימיה צפו עלים ופירות סרק שנשרו מעצי הפיקוס. סירות נייר לבנות מעשה ידי הילדים שטו במימיה הירוקים. בין הילדים הללו הייתי גם אני. ילד לא גבוה במיוחד ובעל מבנה רחב ופנים קטנים ושחומים שהוצלו על ידי בלורית חומה ענקית. פניי דמו לקן של ציפורים המוסתר בסבך העץ. זרועותיי הפעלתניות ידעו לקלוע במדויק מטר אבנים בכל מטרה
אפילו בנוצת זנבה של ציפור העומדת על חוט חשמל. נראה שהאבנים היו מכוונות את דרכן רק מכוח המחשבה. חברי הטוב ביותר בבית הספר היה מיכאל. הוא היה גדול ממני בשנה ולמד בכחיתה מעליי. הוא היה גבוה ממני בראש, מבנה גופו מוארך וכחוש, כתפיו כפופות כמעט, וראשו שניסה על צווארו הדק היה רחון כמעט לפנים. הצורה הזאת הזכירה סימן שאלה. מתוך פניו זהרו עיניים גדולות שלרוב היו עצובות ומצועפות, כאילו היה שקוע תדיר בחלום בהקיץ. מיכאל היה חריף שכל והתלמיד המצטיין של בית הספר, עובדה שחיפתה על גופו הגולמי ועל תנועותיו המסורבלות. ידענו שהגיע לבית ספרנו מדרום העיר, אך מעולם לא ראינו את הוריו, ואף אחד לא ביקר בביתו. הוא לא סס לבלות איתנו. הוא שנה משחקי כדור ומעשי קונדס, ובשעות שלאחר הלימודים, כשאנו בילינו שעות בהשתובבות ברחובות, הוא קרא בספרייה העירונית. בעיקר אהב שירה. היה לו לב רך ורגיש, שנטה לרחם על יצוריו האומללים של הטבע. גוזל שנפל מכן, כלבים עזובים וחתולי רחוב. גם ליצוריהם האומללים של בני האדם גילה רגישות מיוחדת. דקות ארוכות היה מתעכב על יד קבצן בקרן רחוב, נועץ בו את עיניו, מתבונן בערימת סמרטוטיו כשהוא תוחב מטבע לידו המקומטת, עד שקשה היה לנתקו מהמקום. הוא סלד מתיאורינו הצבעוניים, המפורטים ומלאי הלאג על אודות סוניה. בעיצומן של השיחות העליזות האלה, היה הופך לפתע מאוהר והגמומי. בפנים מעוותות ובשפתיים מרוקמות, היה עוזב את החבורה, נמלט לאיזושהי פינה בחצר בית הספר, שם התבודד לנפשו, מצונף כפקעת. לעתים ניתן היה להבחין בדמעות שנקבו בעיניו, אך איש לא היה מוכן להישבע על כך. סוניה צעדה לאורך הסדרה בהבעה של מי שחי כמו להכעיס, מטלטלת את ראשה אנה ואנה, מבטה המחושף בוהה בריק. בכל צרוד הייתה ממלמלת מילים וחצאי מילים שהיו מצטרפות באוזנינו לבליל חסר פשר. היא נדמתה בעינינו ליצור פראי ונגררנו אחריה כמו פרפרים הנמשכים אל האש. לעתים הייתה מתעכבת ונועצת את עיניה בגזעו של פיקוס עתיק יומין. או אז היו עיניה מתרחבות מפליאה, כאילו ראתה בגזע הדומם איזושהי ישות נושמת ומלאת חיים. היא הייתה מחייכת אליו בהתרפסות וממששת בחפות ידיה הגורמות את קליפתו המחוספסת ואת הטבעות החרוצות עליה. נהגנו להתבונן בזרועותיה הארוכות שדמו למקלות, הבוקעות מתוך חלוקה המרופת. בחפות ידיה המסוכלות על מקלעת הורידים המתבלטת עליהן בבהירות אכזרית, ובאצבעותיה עם הציפורניים הארוכות והמלוכלכות שנדמו בעינינו לאלה של מכשפה מהאגדות. לרגעים היו חיוכי הפראים מתחלפים בחמת זעם פתאומית. היא הייתה מכה במקלה בכוח בגזע, כאילו ראתה בו אויב חורש מזימות. באישונים מורחבים ותלויים בנקודה אחת, הבטה את פניה ביהירות זדונית, כאילו רק היא מבינה את מה שאיש לא יכול להבין. לפעמים עיניה הכבויות היו נפתחות לשבריר של שנייה ומנצנצות בחמדנות למראה איזשהו חפץ שרגליה נתקלו בו על שביל האפר. היא הייתה מתעכבת זמן ארוך ליד ארגז החול, נועצת את מבטיה בחף פלסטיק צעצוע אדומה ומיותמת ומצדדת מבט אל שורת הילדים שהקיפו אותה. בראש מורכן הייתה מספרת להם סיפור ארוך ומפותל בשפתה הלא מובנת, תוך שהיא מנערת את ראשה בארשת ארמומית ומפלבלת בעיניה כאילו הייתה מטפחת תוכניות נשגבות שהיו נהירות רק לה. באותם רגעים נדמה כאילו רוח נשכנית הייתה מפיחה בחיים, והיא הייתה זוקפת את קומתה, את העיבריה הצנומים, את צווארה הדק ומותחת את ראשה אל קרני השמש המרצדות אליה מבין הצמרות. יום אחד, כשעקבנו אחר סוניה לאורך הסדרה, מתוך הליצות נסערת, ידיתי בה מרחוק אבן קטנה כדי למצוא חן בעיני חבריי.
כולם עצרו את נשימתם ועקבו אחרי מהלכה של האבן. האבן עשתה את דרכה בקשת גבוהה ומנצנצת מקצה הסדרה, והמשיכה ופגעה בכתפה. לרגע התנודדה סוניה לצדדים על רגלי הדקות, מקלה נשמת עליה אפר, וגופה הכחוש נראה כעומד לקרוס. היא גנחה מכאב בקולה הצרוד והרוטט, אך לרגע ארוך נשארה לעמוד על מקומה דמומה. התכופפתי, הרמתי את המקל המדובלל, והגשתי לה אותו לכל צחוקם המתגלגל של חבריי. הם הריעו לי, ואני חשתי גיבור. סוניה לפתה באצבעותיה המעוקלות את המקל, נופפה אותו באוויר בתנועות מאיימות לכל הכיוונים כאילו לא חשה בקיומי, והמשיכה בדרכה כשהיא ממלמלת בליל של משפטים בשפתה המוזרה. למחרת, מיהרתי לספר למיכאל על אודות האבן שהצלחתי לידות בסוניה מהקצה המרוחק של הסדרה. אך במקום להתפעל ממעשה הקונדס, הבחנתי בדמעות גדולות זולגות מעיניו. באופן אינסטינקטיבי חיבקתי את כתפו, אך הוא דחף בגסות את ידי, מרחיק אותי ממנו. מה קרה? מיכאל. רציתי לשאול אותו, אך נותרתי על מקומי דמום, בוהה בדמותו ההולכת, קטנה ומתרחקת, עד שנבלעה בתוך סדרת הפיקוסים. תודה לאופר שלחין. עכשיו ניתן לפרופסור קוטלר לנתח מה הוא מוצא בסיפור, איזה קשר יש לו לפסיכיאטריה. הוא מספיק אינטליגנטי, הוא לא קרא את הסיפור קודם. באמת די הרבה הפתעה. אבל דבר ראשון, הציגו לכם את לימור שריר. אז לימור, דוקטור לימור שריר, היא רופאה. היא סופרת, מכוננת, בפרט פיקנטי, מלכת היופי של ישראל, 1973. זה רע מאוד, זה נחמד נורא. סגנית רביעית למיס עולם. כל הכבוד. חיות כפיים. כל אדם צריך את הקרדיטים שלו. ואני חושב שהקשר שלי עם לימור הוא בעיקר בזכות היותה סופרת. ללימור יש באמת יכולת להתמקד בסיפורים על דמויות שהם בכלל לא בתוך שדה הראייה שלנו. זה דמויות שאנחנו לא מסתכלים עליהן, לא נותנים להן משקל, הן לא קיימות בשדה הראייה. ומולנו יש אדם שהוא לפעמים מלא וגדוש, גם בסבל, גם בעבר קשה, כמו הדמות שמציירת פה של אישה קשישה, שנראית כמו הרבה פעמים חולה הנפש הכרוני, ששקוע בתוך עצמו, מבצע תנועות שאנחנו לא מבינים, אולי כתגובה לאיזה קולות פנימיים, אבל בכל זאת, שימו לב שהיא מתעניינת בילדים, היא רוצה קרבה, היא נראית אפורה, כמו הדרך שבה היא לבושה. אנחנו נשמע היום גם את הקטע על האח עם השם הגרמני, אז יהיה לי יותר קל להתייחס, אבל לימור תמיד נכנסת לאותו עולם של אנשים עלומים, בלי שם, בלי משמעות, מחוץ לשדה הראייה שלנו, שמייצגים המון המון סבל. מאיפה החלק הזה בא, פעם תצטרכי לספר לי. רוצה לדעת על הסיפור עצמו? זה דברים שהיום לא רואים, לא בגלל שלא רואים את האנשים החריגים בחולי הנפש, והם באמת שקופים ברחובות,
אבל הילדים לא נמצאים ברחובות, יש להם אייפד, אייפוד, מחשב, אינטרנט, טלוויזיה, בכלל לא יורדים לסדרה, אז לא רוטפים אחרי אישה ביזרית, אז גם לא מציקים לה, ואין שום אינטראקציה עם הבריכה, ולא זורקים סירות קטנות מנייר לבריכה, פשוט העולם הזה, שמתי לב, אתם יודעים, עשיתי חזרה עם אופר, הוא בא וקרא את הסיפור. עכשיו, אני לא שמתי לב להרבה דברים שהוא שם לב, כי כתבתי אותו, שכחתי אותו, זה לפני שנים. ואז פתאום ראיתי שזה הילדות שלי, וזה לא, זה רק הילדות שלי, או שלך, או שלך. אבל זה לא הילדות שלכם. ובכל זאת עדיין נמצאים החריגים, חולי הנפש, ההומלסים, שצריכים לפתח קצת חמלה. אתה רצית לשאול משהו? כן, רציתי לשתף באיזושהי שאלה, איזושהי תחושה סובייקטיבית כמובן לגמרי, שאלה שעלתה לי תוך כדי שקראתי את הסיפור, יש שם את הילדים ויש את מיכאל, שהוא ילד רגיש במיוחד, שהוא לא משתתף עם שאר הילדים בהקנטות, בהצקות, בסוג של אכזריות נגיד, שבא לידי ביטוי בסיפור. ולא רק שהוא לא משתתף, אלא למשמע הסיפורים האלה על הצקות או שמציקים לסוניה, הוא פתאום זה גורם לו להיכנס לתוך עצמו ודמעות נקבות בעיניו. אז עלתה לי איזושהי שאלה, כאילו מה הרקע או מה הסיבות החידתיות אולי, שילדים, חלק נולדים ככה, ויש איזה סוג של אכזריות ידועה, בעיקר אצל ילדים שהם בעצם אולי עוד לא פגשו בעצמם את הכאב, והם לא, ולעומת זאת פתאום יש איזה ילד שהוא בגילם, והוא כבר כמעט מאז שהוא נולד, יש בו את החמלה הזאת, את הרחמים על כל יצור חי, והאם זה קשור אולי לרקע שלו, זה יכול להיות קשור, או שזה קשור לזה משהו מובנה באישיות המולדת. ככה זו שאלה שעלתה לי תוך כדי. זה היופי בספרות, לא? אם אתה קורא משהו והעובדות ברורות, כמו שאנחנו קוראים בעיתונים הבוקר למשל, שהעובדות מאוד ברורות, בסיפור יש תמיד דרכים לראות אותם מכל מיני זוויות. אני לא יודע, כשאנחנו גדלנו ואתם גדלים, אני חושב שעברו שני דורות, אני לא יודע, אשתי מורה ללשון. ו-40 שנה זה פער עצום, אבל אני לא יודע מי מכם זוכר את המשוגע של השכונה. איזה איש שהיה חריג בלבוש, שעליו היינו משליחים את כל האימות והחרדות שלו, והיינו עושים, מוציאים מתוכנו את כל הפחדים על החריג והשונה. בפרשנות שלי, מיכאל הוא לא סתם, כי הוא א' מייצג משהו בתוכנו של אנשים בעלי הבחנה יותר חדה, שלא עושים השלכות ולא משתמשים בחלש כשק חבטות. ולמה זה? כי אולי הוא ראה דמויות דומות בבית, ואולי, טוב, תשמעי, אני לא הייתי בילדות שלך, אבל זה קצת קשה גם לחזור בזמן אחורה. אני ב-73 בקושי גמרת רפואה, את כבר היית מלכה. זה הבדל עצום. באמת גמרתי ב-73. אבל יש כאלה אנשים שלא מאמינים שהייתה מאה שעברה היום הזה. אבל הסיפורים שלך תמיד הולכים באיזו צורה מאוד מאוד מיוחדת לאנשים נורא, דמויות שטוחות, סובלות, וגם בסיפור הבא שנשמע התייחסות הרבה יותר קיצונית, וזה סיפור שתמיד מרטיט אותי, כי יש לי רושם שעל מה שכתבה לימור, היא כתבה מפרי ליבה ומוחה, אני לא חושב שהיא הייתה אי פעם באמת בבית חולים פסיכיאטרי. היית אולי בקלארקשיפ, לא? איזה 4 שבועות, בטח לא בת שבועיים, כי היית חולה או משהו. או תקנו לך את הכתר, אז זה לא יודע, מה? אוקיי, אני רק, טוב.
אני רוצה להביא אותנו חזרה מאותם ימים אלומים להיום, ולהסתכל קצת על ההבדל. ובאמת, כשאנחנו גדלנו, זה היה חול, והיו אנשים שהסתובבו ברחוב, בלי אבא, בלי אמא, קשישים, אחרי שואה, פוסט-טראומטיים מהחיים, ואנחנו היינו מסתכלים עליהם מאיזשהו ריחוק, וצופים בהם, וגם לא כל כך יודעים מה לעשות איתם, כי המושג הזה של קבלת השונה נעשה היום הרבה יותר שגור. ואני מדבר בשבחה של התקופה הזאת קצת. כי אז היה צריך ילד אחד שיבוא ויסתכל ויראה את השונה ויחמול עליו. ואנחנו נמצאים היום בתקופה שעם האייפדים ועם הטלוויזיות, אנחנו מקבלים יותר את השונה, אני חושב. אנחנו מבינים שיש זולתנו ואנחנו חייבים לזולת משהו שבעבר היה פחות ניתן, המרחק היה יותר גדול, המרחקים נעשו יותר קצרים. עדיין יש הבדל גדול סוציו-אקונומי וכולי, ויש אנשים רעים ויש אנשים טובים, אבל אני חושב שהמושג הזה התקרב אלינו. אני חושב שאותם אנשים פחות מסתובבים ברחובות, גם השירותים הסוציאליים, גם שירותי בריאות הנפש, הלכו והביאו את האנשים האלה למקומות, אני חושב, יותר טובים, עוד לא המקומות הנכונים. אז לשאלתו של פרופסור קוטלר, אכן הייתי בקלר כשהיא בנס ציונה, ומאוד לא אהבתי את זה. לא אהבתי מה שראיתי, וכבר כמה וכמה פעמים שאלתי אותו אם אני הוזה, או שהזיכרון עדיין בסדר אצלי ואני זוכרת היטב, כי מה שאני זוכרת ולא אוכל לשכוח זה קבוצה, הדבר הראשון אולי שראיתי בכניסה לבית החולים, ראיתי מין כזה רחבה מוקפת על ידי גדר, ובסך צועדים חולי נפש עירומים כביום מוולדם, ומבחוץ עומדים הסניטרים עם זרנוקי מים והם שוטפים אותם. טוב, זה זיכרון, הסתבר שהוא היה אמיתי, כי אני כבר באמת לא יודעת אם זה הזיה או זה נכון. אנחנו ניתן לאופר שלחין לקרוא את הסיפור הבא, ואז נדבר על היחס במחלקה הסגורה. אוקיי, כולנו נקרא. בועז רוצה לקרוא קודם משהו. בבקשה. אז אני מוכרח לומר שאני הייתי ראש הוועדה למזעור הקשירות בפסיכיאטר, אני לא פסיכיאטר, אבל הייתי במשרד הבריאות כאמור. כן, כן, אבל אני רוצה כן לבוא ולומר שנקודת הראות שלי באה ממקום אחר. אני מנסה להסתכל מתוכו של הפציינט, ואת מסתכלת על הבן אדם מנקודת המקום, זאת אומרת, את מייצרת פרספקטיבה שהיא שונה, אז לכן חשבתי שזה יהיה סוג של קונטרס, ברשותכם. זה קצרצר, זה נפל, זה יקום. ואין לי כוונה לפגוע בשום, זה מין איזושהי... אני יצחק. הנה אני שוב עקוד והמערכת מאכלת מתקרבת. אני אזוק בארבעת גפיי על מסבך המיטה בבית החולים. ניתנה הוראה מגבוה. האח אברהם רק ממלא את הפקודות. אני מסתכל למעלה אל הטיח המתפורר מעליי ומחכה לראות את הסלע עולה. אני ידוע כמי שרואה חזיונות. אני שומע קולות שאומרים לי לקחת את נפשי בכפי. הנה המאכלת מתקרבת ומלאכתם של צדיקים נעשית בידי אחרים. כך אני כבר קשור מספר שעות. מגרד לי בשיפולי הבטן. התנועה האינסטינקטיבית שתקל על הגרד נמנעת ממני. אני כעת לבד. אח אברהם הניח את המאכלת ויצא להפסקה. אי אפשר לשים מישהו במקומי על המזבח לזמן קצר עד שהשתין שלפוחית מלאה וכואבת. אולי די. חולפת שעה. הרופא מציץ, אני כנוע, הוא הכל יכול. כולם הכל יכולים, רק אני עקוד. דווקא עכשיו אני רוצה איל מן הסבך, מבט של חנינה ממישהו.
ולשקוע שוב בהזיות המוחות שצובעות את מוחי. הרופא, מה אומרים הקולות? אני שותקות עכשיו המוזות, אין ציוויים, גשם צהוב בחוץ. מביאים את העיל מהחדר השני, לוקחים אותי לחדרי, וכל זה עד שאאמין באל אחד. ויהי אחר הדברים האלה, ואלוהים ניסה את אברהם וכו' וכו'. זאת עקדת יצחק המודרנית שלנו. תודה בועז, ידעתי להזמין את האנשים הנכונים. עכשיו אופר, תקרא לנו את הסיפור השני ונדון עליו עם פרופסור קוטלר. אני אקריא כעת סיפור נוסף של לימור שריר מתוך ספרה דיונות הזהב והכסף, ושם הסיפור תעודת הצטיינות. קר מאוד היום. רטן יורגנס, כשניער את מגפיו מהשלג שדבק בהם בכניסה לבית החולים הפסיכיאטרי בזלצבורג. בתנועות מדויקות ניער יורגנס גם את מעילו מפתיתי השלג, ותלה אותו ליד כובעו על הקולב שבמסדרון. הצלצולים המונוטוניים של פעמוני הכנסייה שבישרו על חג המולד עוררו ביורגנס אי שקט. דווקא בערב חג המולד הוא נתקע במשמרת לילה. לא מזמן קיבל יורגנס את תעודת האח המצטיין של בית החולים בעבור דייקנותו, יעילותו והטיפול המסור בחולים. המקום התרוקן. רופאים ואחיות מיירו איש איש לביתו לסעודת החג, ושקט מתוח הסתרר במחלקה הפסיכיאטרית הסגורה. יורגנס קיבל הוראות אחרונות מריכרד, האח שהחליף, וכן דיווח על מצב החולים ועל התרופות שצריך לחלק להם. אל החולים הפסיכיאטרים הסתגל ללא בעיה. כבר שנים שהוא אינו רואה בהם אלא אוסף מגוון של מפלצות אנושיות, יצורים עלובי נפש ומחוקים, הנתונים לחסדיו ולשליטתו הבלעדית. לפעמים לא ראה בהם אלא חיות מסכנות הכלואות בתוך כלובים. כאיש צבא לשעבר באס-אס בדרגה זוטרה, נהנה מהסמכות שניתנה לו לשלוט בפקודיו המסכנים שנאלצו לסור למרותו. ממילא לא יכלו להתלונן עליו, ואם הרהיבו עוז לעשות כן, אף אחד לא התייחס להתלונותיהם ברצינות, שהרי היו חולי נפש. רק ממנהל המחלקה החדש, פרופסור קורט מנהיים, חשש יורגנס במקצת. הפרופסור היה חריף במיוחד, ובעיקר חד עין ויעיל מדי לטעמו של יורגנס. הוא גם היה חשדן לא קטן ולא נתן ליורגנס די קרדיט. פעמים רבות היה מתחקר אותו על התנהגותו המוזרה של חולה זה או אחר, בודק אילו תרופות בדיוק נתן לחולים ומציק לו בשאלות בדבר יחסו למאושפזים. נראה היה ליורגנס שפרופסור קורט מנהיים מתייחס לחולים בדרך אנושית מדי. מנהיים פשוט ראה בהם אנשים הזקוקים לעזרה. ואף פעם לא איבד תקווה שלפחות מישהו מהם יגיע בעזרתו להטבה כלשהי במצבו, ואפילו לריפוי חלקי. הגישה הזאת נראתה ליורגנס מגוחכת. הוא איבד מזמן איזושהי תקווה שמישהו מן החולים שבהם טיפל יחזור אי פעם לחיים נורמליים. בעיניו הם כבר מתו מזמן, בלי להיות מודעים לכך. נכון שהיה מטפל בהם בנאמנות, אך את הנאמנות הזאת פירש על פי צרכיו ודרכו. בתום המשמרת שלו היו כל החולים ללא יוצא מן הכלל רחוצים ונקיים, וכולם קיבלו את כל התרופות. מי שסירב, אולץ לבלוע את התרופה עד שכמעט נחנק, או הקיא את נשמתו, ולעיתים גם נדרש לנקות אחריו את הקיא. אחרת היה זוכה בנחת זרוע של יורגנס. כך שהמחלקה הייתה תמיד נקייה בתום המשמרת שלו. את מסורבי הזריקות היה קושר למיטה, ולא נותרה להם ברירה אלא לשאת את כאבם בהכנעה. לזכותו של יורגנס יאמר שהוא פיתח מיומנות רבה וידע להזריק לחולים במהירות
ובלא שיחושו כאב. בשל כוחו הרב, גם החולה האלים ביותר היה נזהר בדרך כלל לא להתפרע יתר על המידה. רק לחולה אחת היה לו יחס מועדף. הייתה זו חולה בת 38, יפה להפליא, שהושפזה לא מזמן במחלקה בשל דיכאון חמור. שעות תמימות במשמרות הלילה הארוכות שלו, היה יורגנס מתבונן בה בהערצה מבעד לצוער הזכוכית שבדלת. הוא היה מתבונן בה ישובה ללא ניה על מיטתה, שערה זהוב כשיבולים שהבשילו זה מכבר, אפה קטן ושפתיה כמו מצוירות. עיניה הענקיות שצבען בגון האגוז היו העיניים היפות ביותר שראה מעודו, אך הן היו כבויות ומרוחקות, כאילו הפליגו לעולם אחר. את גופה המושלם כבר ראה כשהציץ ברוחצת במקלחת, לאורה היה גוון מיוחד, שזוף מעט, ולא פעם הוא השתוקק ללטפו. שעות ארוכות היה מתבונן בה, בלי שהיה מסוגל לגרוע ממנה את מבטו. יורגנס נזהר מאוד לא להתקרב אליה יותר מדי, שכן ידע שהחולה הזאת הייתה בבת עינו של הפרופסור, שממנו בלאו הכי החליט לשמור מרחק. באותו לילה ארוך של משמרת חג המולד, לא הבין יורגנס מה קרה לו כשגבר עליו יצרו. לא הייתה נפש חיה במסדרון כשפתח את הדלת לחדרה של ברטה כדי לתת לה את התרופות הרשומות בגיליון. הוא חש שהשטן נכנס בו באותו הרגע, וכאילו כל נעלם בתוכו הורה לו ללטף לפתע את זרועה החשופה מבעד לכותונת. המגע של אצבעותיו באורה הכתיפתי גרם לו לחוש רטט שכמותו לא חש מעולם, למרות שהיה לו ניסיון עשיר למדי עם נשים. יורגנס חש שמעין כישוף מהלך עליו קסם, ואינו מאפשר לו לחדול ממעשיו. הוא חש שהוא חייב להמשיך ללטף את זרועה, ומשם המשיך ללטף את שדיה מבעד לחלוק. תחילה ברטה לא הגיבה. נראה היה שהיא שקועה עדיין בעולמה, מכונסת בתוך עצמה, כאילו הייתה כיפוד שהתקדר מפחד. יורגנס נשק לשפתיה ולצווארי הדין, הפשיל את חלוקה ונשק לשדיה. הוא חש שהוא מרחף בגן עדן, ובדיוק כאשר חש בזקפה אדירה החלה ברטה להתנגד. היא צרכה בבעתה וניסתה בכל כוחה להשתחרר מחיבוקו, אך יורגנס עבר כבר את נקודת האל חזור, הוא קרא מעלה את החלוק, השכיב אותה בכוח על המיטה בחדר, הפשיל את מכנסיו וחדר אליה בכל כוחו. ברגע מסוים חדלה ברטה להיאבק, ושכבה בשקט כאילו איבדה את הכרתה. היא שכבה תחת גופו של יורגנס חסרת משקל, כדף נייר מהוע. היא לא השמיעה הגה. גם כשהכניס אותה יורגנס למקלחת, סיבן במסירות את גופה וניגב אותה בזהירות כאילו טיפל בתינוקת, היא לא אמרה מילה. אחר כך השכיב אותה במיטתה, קיבה את האור ונעל אחריו את הדלת. אוקיי, פרופסור קוטלר, דוקטור בועז לב, מה יש לכם להגיב לסיפור הזה? אפשר להעביר אותו פה לבית החולים נס ציונה, או אברבנל, או כל אחד אחר. בבקשה. מעניין את הסיפור הזה, אני כמה פעמים כבר הקראת. אני ויורגנס כבר לא ישנים ביחד בלילה. הדבר הנפלא בסיפור הזה, שהוא כל כך חזק בתחושה, וכל כך הרבה פעמים מלמד אותנו שחרף כל המאמץ והניסיון וההקפדה והצילומים בשטחים מותרים, עדיין חומקים מאיתנו דברים שמקפיאי דם. ובפגישות סיפרתי על סיפור שמלווה אותי 20 שנה, 20? כן, עכשיו מלאו לו 20 שנה. הייתי בזמנו מנהל בית החולים בבאר שבע, בבאר שבע זה עיר בדרום, שלא כולכם מודעים אליה, יש לה ראש עיר מאוד נחמד, והייתי מנהל בית החולים, שהיה בכתובת נהדרת הצדיק מירושלים,
יש אנשים שחשבו זה אני, אבל זה, אני לא, לא צדיק ואני גרתי בתל אביב. וקיבלתי, ישבתי על הכיסא שם וקיבלתי מכתב ברוסית, מכתב תודה מחולה. אני לא מתמצא טוב ברוסית והוא היה קצר ולכן קראתי מיד לג'ניה, מכוח אדם שהיא באה מהפזורה הזאת ואמרתי לה, נעים לקבל מכתבי תודה. אז ג'ניה קרא את המכתב, היא סמיקה ואמרה שלא תקריא לי אותו. אמרתי לה, תראי, אני בוגר, מה יש במכתב? חומר פורנוגרפי, היא אומרת, לא מקריאה לך. אחרי שידולים רבים, לא באמצעים של השבק, לא טלטולים ומשהו מסוג הזה, קריאה לי מכתב, וזה אני רוצה, אני כך וכך, משהו בחור בן 20, רוצה להודות ל-XYZ, מנהל המחלקה, על עיסוי האשכים היוצא מן הכלל שהוא נתן לי. אתם יודעים שאני אוהב חדשנות. לא שמעתי פעם שעיסוי האשכים טוב לפסיכוזה. אבל כדאי תמיד ללמוד. חשבתי בהתחלה שהחולה הוזה, זה לא נראה היגיון שמנהל המחלקה יתעסק בשיטות טיפול כל כך לא קונבנציונליות. אז לכן, אבל מכיוון שאני אדם סקרן בטבעי, וזה הוביל אותי להרבה צרות בחיי, אז ביקשתי את התיק של החולה שיביאו לי, לא דרך מנהל המחלקה, ואז הביאו לי את התיק. פתחתי את התיק, לא ראיתי כלום. צילמתי אותו, ואז קראתי למנהל המחלקה. אמרתי, תראה, קיבלתי איזה מכתב מוזר. אומר כן, לחולה היה דלקת באשכים, ושמתי לו לידוקאין, שיטת טיפול, אתם יודעים, משהו כואב מרדימים אותו. לא שזה טוב לשיניים, כאלה דברים, אבל זה מחזיק כמה דקות. אמרתי, זה כתוב בתיק? אומר כן, תביא את התיק. הביא את התיק, באמת הייתה הערה. כזאת, אתה יודע, כמו בסנדוויץ' לתוקח חתיכת פוסט-טרמה, הייתה לחוצה בין שתי הערות, אורחיטיס טיפול בזה. אמרתי, משום מה ראיתי את התיק לפני שעה, ואז הוא אמר, בוא נשכח מזה, תשמע, אני... הסיפור הפך למאוד מאוד טרגי, שנאלצתי ללכת להתלונן. ואז חיברתי תלונות דומות שנתקבלו, שנדחו בבית החולים, חולה צעיר שהיום באילת, שטען שהוא גם עבר שיטת טיפול כזאת. הלכתי להתלונן במשטרת באר שבע, עד היום אני לא אשכח שישב מולי איזה סמל ראשון. הסתכל עליי, מה התלונה כל כך חריגה? רשם, אנחנו נדבר איתו. אחד הסיפורים הקשים בחיי, כי הרופא הזה שלח יד בנפשו אחר כך. והוא כתב במכתב שהתענו לו, תפרו לו תיק. אני תפרתי לו תיק. הלכתי להלוויה ואמרתי, בני המשפחה מקללים אותי. ואמרתי, טוב. שנה אחרי זה דיברתי עם האישה של הרופא, היא רצה לבוא אליי והיא סיפרה לי שהיה לו אותם סיפורים בארץ המוצא שלו. והוא הבטיח לא לחזור על זה. לפחות חזרתי לישון אחרי שנה. זאת אומרת, הסיפור הוא לא אנקדוטלי, הוא רק מדבר על, כמו שהסיפור הראשון דיבר, ששדה הראייה שלנו בעייתי. ולפעמים דברים חומקים מאיתנו. מה מאפיין את יורגנס הזה? יורגנס הוא אדם חולה. חולה, אנחנו קוראים לזה פסיכופתיה, או אדם שיכול לקבל תחושה של שווי וערך רק מול אנשים שהם הרבה יותר חלשים מנו והם אילמים, הם לא יכולים להגיב. זה חלק מהטרגדיות שלפעמים למקצועות הטיפוליים מתגנבים אנשים כאלה. ואנחנו צריכים תמיד את מנגנוני הבקרה הכי קפדניים והכי ערניים שיש. קל לרמות אותנו,
התודעה שלנו נתפסת. מה שיפה בכתיבה של לימור, שאני עוד פעם לא אציין את התוארים שלה, כי אתם כבר יודעים, שימו לב אפילו למילה, יורגנס זה שם של קלגס. הרופא, חד העין הוא מנהיים, מנהיים, השמות רכים יותר. כל התפיסה של הכתיבה היא תיאורית, ציורית, אבל רובכם פה מרפואה או שאתם ממקצועות יותר הגיוניים? כמה יש מרפואה? לא קיבלתי את סבא. לא, רובכם לא מרפואה. רובכם מרפואה. אז אני מקווה שכל אחד ממכם יהיה שגריר של להרחיב את שדה הראייה שלו, להיות רגיש. אני ליוויתי בשלושה שבועות האחרונים חברה טובה שלי שנפטרה ממחלת סרטן, והמשפחה לא הייתה יכולה לשאת את השם הוספיס. אז היא רצתה להישאר במחלקה המשפחה. אבל אני ראיתי דברים שקורים לנו כרופאים, למשל, מכיוון שהיא נידונה למוות, אז הפסיקו לקחת בדיקות דם. למשל, לא נכנסו לחדר. לא בגלל רוע. בגלל שלא צריך להשקיע משאבי, כי אין מה לעשות. תמיד יש מה לעשות. וכל אחד שפה שבא לקורס הזה, שהוא יגדל, לא צריך לגדול עד לגיל שלי, יש גילי ביניים, לא להיבהל. אני עוסק משנת 77 בפסיכיאטריה, ומה שראיתי ומה שעדיין אני מופתע, צריך שדה ראייה גדול, צריך לב ענק, אי אפשר להתעסק במקצוע הזה בלי לב. לא סתם הבאנו את בועז, כי הוא כולו לב. אז תודה. לפני שאני אתן לך את רשות הדיבור, אני רוצה רק להגיב על הניתוח המבריק, כי אני לא שמתי לב, אולי זה היה תת-הכרתי, שקראתי לקלגס יורגנס, כן, ולרופא האמפתי, מנהיים, זה נכון, מנהיים כזה, זה ממש נהדר. שמע, אתה בחור אינטליגנטי, אין מה לעשות. התובנות המאוחרות שלכם נושא לשיחה ביניהם. כן, אנחנו נדבר על זה בסוף השיעור, אני אזמן אותך. אני רוצה ברשותכם טיפה לרפרף על ההיסטוריה של מחלות הנפש, כדי שגם תלמדו משהו יותר תיאורטי. ככה, אבי רפואה מודרנית, היפוקרטס, שחי בין 337 ל-660 לפני הספירה, היה הראשון שהתייחס להפרעות הנפש בכתביו. הוא שלל את חלקם של שדים ורוחות כאחראים להתפתחות המחלות, וסבר כי להפרעות הנפש יש סיבות טבעיות ויש לטפל בהן כמו במחלות אחרות. והוא האמין כי המוח הוא המרכז של הפעילות האינטלקטואלית, וכי מחלות נפש נובעות מפגיעה או מוות של חלק מסוים במוח. והוא סיווג אותם לשלושה סוגים, מניה, מלנכוליה ופרניטיס, שזה דלקת קרום המוח. ככה הוא אז האמין. נדלג קצת על היפוקרטס ונעבור לגלנוס. הרופא היווני הנודע גלנוס, שחי בין 130 ל-200 לספירה, חקר את מבנה האנטומיה של המוח באמצעות נתיחות של בעלי חיים. ניתוח גופות אדם נאסר בתקופתו, ועל סמך מחקריו הוא החליט כי להפרעות פסיכולוגיות יש מאפיינים פיזיים כמו נפשיים. תחשבו איזו גדולה זו ובאיזה שנים זה נאמר. ואנחנו עוברים מאוד מהר בשל קוצר הזמן שלנו לימי הביניים. ההשקפות על האבנורמליות. בתקופה זו רוב הידע היווני מימי יוון נשמר בארצות האסלאם. בית החולים הראשון לחולי נפש הוקטם בבגדד, והטיפולים שניתנו שם היו הומנים יחסית לתקופה. רופא מפורסם מאותה תקופה נקרא הנסיך של הפיזיקאים אביסנה.
בעבודה המקיפה הוא רשם תופעות כמו היסטריה, אפילפסיה, התקפים מאניים ומלנכוליה. בתקופת ימי הביניים באירופה, בין 500 ל-1000 לספירה, החקר המדעי של הפרעות הנפש היה מוגבל. בתקופה זו הופיעה התפרצות רחבת היקף של הפרעות התנהגותיות קבוצתיות, שיגעון המוני. באיטליה, בתחילת המאה ה-13, התרחש מקרה שנקרא טרנטיזם. אנשים האמינו שאם נשך אותם זאב או עכביש, הסוג מסוים של טרנטולה, הם הרגישו דחף בלתי מוסבר לרקוד. התנהגות זו נחשבה אז הפרעת נפש וכולי. יש פה עוד כמה דוגמאות לנושא הזה. גירוש שדים וכישוף. בתקופת אמצע וסוף ימי הביניים, הטיפול במחלות הנפש הושאר בעיכוב, בעיקר בידי הכמורה הזוטרה. מנזרים הפכו לבתי מחסה ללוקים בנפשם. והטיפול היה לרוב תפילות, מים קדושים, נשימה או יריקה של הכומר. ביקור במקומות קדושים, גירוש שדים בצורה מתונה יחסית ועוד. גירוש השדים נעשה לרוב על ידי הנחת ידיים על החולה והכנת תרכיבים שונים של שיקויים על פי מרשמים כמו של גלנוס. גם הבחנו כל מיני מחשפות באותה תקופה. נשים בעלות אופי עצמאי ולשון חדה היו עם סיכוי רב יותר לדעתם להיות מואשמות בכישוף. האנשים שחלו במחלות נפש נחשבו פעמים רבות לקורבנות. לרוב, אם הסימנים היו פיזיים וגלויים לעין, אם הסימנים היו יותר רוחניים, היה יותר סיכוי שהם יועלו למוקד בעוון כישוף. ההומניזם במהלך סוף ימי הביניים ותקופת הרנסנס המוקדמת, קמה תנועה ששמה דגש על ההבנה של הדאגות והעניין של המאפיינים האנושיים שנקרא הומניזם. יחד עם מה החלו להידחק הצידה, תופעות, אמונות תפלות, וניתן דגש לטיפולים הנובעים מהבנה של המטופל והקשבה לצרכיו. בראשית תקופת הרנסנס, החלה התעוררות של המחקר המדעי באירופה. פרצלזוס, פיזיקאי שוויצרי, התעקש כי מחלות הנפש השונות אינן דיבוק, אלא מחלה הדורשת טיפול. הוא הניח על המצאותו של קונפליקט בין האינסטינקטים לאופי הנפשי של הפרט, והציע שיטת טיפול שכיום ידועה כהיפנוזה. ג'ון וייר, פיזיקאי גרמני, תיעד מקרים רבים של אנשים שהושמו בכישוף ועולו למוקד. לטענתו, מספר רב של אנשים מאלה שהונו, נכלאו ונשרפו בעוון כישוף, היו למעשה חולי נפש חפים מפשע. דעותיו פורסמו במאה ה-16 ונתקלו במחאות בגינויים. וייר נחשב מתקדם מאוד בדעותיו המודרניות, וכיום רבים רואים בו כמייסד הפסיכולוגיה המודרנית. עם הזמן, הכמורה בעצמה החלה לפקפק בכישוף כמחלת נפש, והרעיון של מחלות נפש כמחלה התחיל לתפוס תאוצה. היווסדות בתי המשוגעים המוקדמים באמצע המאה ה-16, בית המשוגעים נחשב באותה תקופה לבית מחסה או מקלט שנועד להפריד את חולי הנפש מהחברה. בתי מחסה אלה נודעו לשמצה בגלל יחסם המזעזע לחולים. בית המחסה הראשון הוקם בלונדון ב-1547, כאשר החולים היותר אלימים שלו נקשרו בשלשלאות לקירות והוצגו לקהל הרחב תמורת פני למטופל. ואילו החולים הפחות מסוכנים נשלחו לרחובות לבקש נדבות. כמובן שהתנאים שבהם מוחזקו היו מחפירים, הם היו כבולים לקירות, הם מעולם לא יכלו באמת לשכב אלא רק לעמוד או לשבת, תוך כדי שהם כבולים. הם יכלו להגיע לקירות אוכל שנזרקו לעברם, החדריהם מעולם לא נוקו, ואיש מעולם לא דיבר אליהם או ביקר אותם. זה באמת מאוד מזעזע. בהמשך, הוקמו בתי חולים לחולי נפש ב-1566 במקסיקו, בצרפת, במוסקבה ובווינה. אבל גם המוסדות שהוקמו בארצות הברית, בחסות בנג'מין פרנקלין, לא היו טובים יותר מאלה שהיו באירופה.
האמונה הרווחת הייתה כי למטופל יש את היכולת לבחור בין היגיון לחוסר שפיות, וניסו לאלץ אותו לבחור בהיגיון באמצעות אלימות ואיומים. חולים הוכנסו למי קרח, למים רותחים, ניתנו להם מכות חשמל והקיזו את דמם מתוך שאיפה להוציא את הנוזלים המזיקים החוצה. בסוף המאה ה-18 היו שינויים הומניטריים באמריקה ובאירופה. עבודתו של פיליפ פינל תרמה לכך רבות. בעקבות המהפכה הצרפתית, פינל קיבל אישור להתיר מהשלשלאות את החולים ולבחון את השרתו, כי יש להתייחס אליהם בטוב לב והתחשבות כאנשים חולים ולא כפושעים או בהמות. וחל שיפור ניכר במצבם של רבים מהחולים שהפכו רגועים יותר וניתנים יותר לשליטה. והיו עוד כאלה כמו ויליאם טורק, שהשתייך לאגודת הקווייקרים, שהאמינו בטוב לב וקבלה כטיפול לחולי הנפש. עכשיו, בנג'מין ראש, שהיה מאבות הפסיכיאטריה בארצות הברית וחקר את תופעה של חולי הנפש, האמין גם הוא בטיפולים הומניטריים. אבל גם הוא האמין עוד באסטרולוגיה כגורם למחלות נפש, ועקרונות הטיפול שלו עסקו בעיקר בהקזת דם וחומרים משלשלים. בנוסף, הוא השתמש במתקן שנקרא הכיסא המרגיע, שהיה יותר עינוי ממרגיע. המתקן נחשב כמסוגל לשחרר לחץ מהדם אשר במוח, כאשר השרירים רפואיים. בתחילת המאה ה-19, בתי החולים למחלות נפש נעולו בעיקר על ידי אנשים מן השורה, שבכלל לא התמחו במחלות נפש. הפסיכיאטרים לא היו בעלי השפעה מרובה בתהליך הטיפול, וטיפולים ממש לא היו אז בנמצא. ושוב היו הקזות דם, סמים, וטיפולים כגון אלה. אולם לקראת סוף המאה, תפקיד הפסיכיאטרים גדל והפך לחלק מהטיפול השגרתי לחולי נפש. הטיפול הפסיכיאטרי היה שונה מזה המוכר לנו היום. האמונה הייתה, הרווחת הייתה כי מחלות נפש נגרמות בגלל התפוצצות או היעדר אנרגיה כתוצאה מאורך חיים קשה. כלומר, מדובר היה בקריסת מערכת העצבים לדעתם. שינויים בגישה לקראת המאה ה-20, למרות גישת הניהול המוסרי שהתפתחה כבר במאה ה-18, דיירי בתי החולים ממחלות נפש חיו בתנאים מחפירים וסקפניים. לציבור הרחב ראה אותם, את החולים, כמשהו מפחיד ומאיים. מעט מאוד נעשה על ידי המטפלים כדי לשנות את דעת הקהל ולנפץ מיתוסים קדומים. עכשיו, דורותיה דיקס, והיו עוד כאלה אנשים שנלחמו למען חולי הנפש, כמו קליפורד בירס, בוגר ייל, הוא מתאר בספרו את Mind That Found Itself, את התמוטטות העצבים שלו עצמו ואת היחס המחפיר שקיבל בשלושה בתי חולים שונים. למרות ששלשלאות ומכשירי עינויים כבר לא היו פופולריים אז, באותה תקופה כפיתה בעזרת קוטונת משוגעים שימש פעמים רבות אמצעי להשתקת חולים רועשים. נמשיך הלאה בקיצור. טיפולים לחולי נפש במאה ה-21. המאה ה-20 הצטיינה במספר הולך וגדל של בתי חולים לחולי נפש, ובהשראת אנשים נאורים כמו דיקס ובירס, בתי חולים שכאלה הפכו יותר הומניטריים והכנסו חולי סכיזופרניה, דיכאון, אלכוהוליסטים ועוד. ב-1946 חל מהפך שהחל עם יציבת סיפרה הפופולרי של מרי ג'אן וורד, שנקרא The Snake Pit, ספר הקורא להתייחסות טובה יותר לחולי הנפש, שברבות הימים הפך גם לסרט. בנוסף, הוקם גם המרכז הארצי לבריאות הנפש, שפעל למען מחקר בתחום והכשרת מטפלים מנוסים. בשנים המאוחרות של המאה ה-20, החברה שלנו שינתה את גישתה כלפי חולי נפש פעם נוספת. נעשו מאמצים גדולים על מנת לסגור בתי חולים פסיכיאטרים, על מנת לספק טיפולים יותר אנושיים ואינטגרטיביים מאלה שניתן לספק בבית החולים המבודד. ואנחנו זוכרים את פרנקו בזיליה, שהוא היה נוירולוג ופסיכיאטור איטלקי, שבכלל קרא לשחרר את החולים מחולי הנפש, ושאין צורך לכלוא אותם. עכשיו, זה גם גרם לביקורת בארצות הברית, ששחררו את חולי הנפש מבתי החולים, הם הפכו להיות הומלסים, כך
זה לא פתר בדיוק את את המצב. אנחנו רואים תנודות רבות בעניין. לפני שאנחנו נדבר על זה, אני רוצה לשאול את את דוקטור בועז לב, ונתן לו לנחש מה זה הדבר הזה. מה זאת האמבטיה הזו שמוצגת על הלוח? ואל תגלה לו, כי אתה יודע. אני לא יודע, אני חושב שיכול להיות שזה שימש לשוק טרמי, זאת אומרת להכניס אותם בקרח, או סתם להרתיח אותם כדי שיהיו יותר רכים. כן, זה באמת נכון, אבל אתה יודע של מי זה היה? טיילתי בפרובנס לפני כמה שנים, ועברתי בסן רמי של פרובנס, ואז ביקרתי בבית החולים שבו אושפז ואן גוך. שהוא היה יכול בזמן התקפות של מחלת הנפש, ובאמת יתרו את האמבטיה הזו שהיו ממלאים אותה בקרח כדי להבריח את השיגעון. זה מדהים. היו שיטות. עכשיו, איך זה נעשה היום? מה קורה? בכל זאת, אני זוכרת לא כל כך מזמן את מה שסיפרתי לכם על בית החולים נס ציונה, ואנחנו מתלבטים ונתלבט ביחד מה קורה במחלקה הסגורה גם היום. היו המון פרסומים על כל מיני אחים שקשרו חולה ללא רשות וללא סמכות, קשרו אותו לשעות ובלי לתת לו בכלל לראות רופא, ואתה ישבת בוועדה הזו, אני קראתי בעיתון, זה פורסם, על מכות שהחולים מקבלים, על אונס, בבית חולים פסיכיאטרי, זה לא רק קורט מנהיים ויורגנס, אלא זה כאן ועכשיו זה אצלנו, בבתי החולים שלנו, אז מה קורה? מה קורה בועז? מה אתה עושה כיושב ראש, עשית, כיושב ראש הוועדה לעניין הזה? טוב, אני קודם כל ברישה היטיב להעיד על זה פרופסור קוטלר שיושב לידי, כי הוא בא מתוך הדנג'נס, מתוך הסנייק פיט הזה, ואין ספק שהייתה לו תרומה מאוד רצינית בעצם להתיר את מבוך הפתנים הזה. אבל כשאתה יושב, ואני רוצה להגיד לכם, הבאתי לכאן ספר, אני לא אקריא לכם, לא את זה, אני אחר כך אקריא לכם משהו, שהוא נספח חסוי של הוועדה, ועדת ההיגוי לצמצום ההגבלה המכנית בישראל, והוא חסוי משום שבאו אלינו חולים, מטופלים, הורים, כדי לספר לנו על החוויות של המטופלים במחלקות הסגורות. ואני רוצה להצטרף למה שאמרתם, לגבי מה שקורה מחוץ לעיניים שלנו. חלק גדול של העולם בין רופא לחולה, בין מטפל למטופל, בין אח לחולה, בין אפילו עובד סוציאלי לחולה, נעשה בדלת אמות, ואנחנו לא יודעים מה נעשה שם. ואני היום בתפקידי כנציב הקבילות מקבל סיפורים שקשה מאוד לאמת או להפריך אותם. הסיפור פרופסור קוטלר סיפר על זה שהוא הכניס שם משפט, סנדוויץ' בין שני משפטים. אני רואה את זה לא מעט, קשה מאוד להוכיח, פתאום אנחנו נזקקים לגרפולוגים כדי להראות שעדות מסוימת לצורך העניין נכנסה לשם, משום שדברים התרחשו, לא הייתה להם שום עדות, ולאחר מכן עיוותו את ההיסטוריה, רשמו אותה בצורה אחרת. ולכן אחד הדברים שאנחנו יכולים לומר לכם, ואין לי ספק שכולנו שותפים לעניין הזה, הוא להקשיב לחולים. הם לא תמיד מדברים. הרבה פעמים העיניים הכבויות שלהם, כמו שתיארת, מדברות יותר מהמילים שלהם. אבל אנחנו צריכים להיות עם אוזניים קרויות לעיניים הכבויות הללו. יש להם סיפור מאחורה ויש דרכים לברר ולשמוע את הסיפורים האלה. זה להיות שם ולהיות קשובים. אבל באמת בתוך המחלקות נעשו דברים שהיו בגדר נורמה, שלא נעשו אף פעם מתוך כוונה רעה, לא אף פעם אולי חלק, אבל הייתה תחושה של איזושהי עוצמה, וגם הייתה תחושה של אוזלת יד, של הצוות. ועוד פעם, אני מעט צוות, אנשים שמתפרקים מגדרם, יוצאים מהתנהגויות נורמטיביות,
מאיימים על הסביבה ומייצרים אי שקט בתוך אוכלוסייה שהיא לא שקטה מלכתחילה, וזה מגביר את המאומה. ואז אתה אומר, מה אני אעשה? האם אני אקשור אותם? האם אני אכלה אותם? האם אני אדבר על ליבם? אני לא ארחיב בעניין הזה, אבל היו כמה כללים שנקבעו על ידינו. א', שלא משתמשים בקשירה, במה שנקרא restraints, physical restraints, או בהגבלה מכנית, אלא אם כן אין שום ברירה. שתיים, שזו איננה שיטת טיפול, זה לא טיפול. זה רק דרך אחרונה, במיוחד אחרונה, אחרי שמוצאו כל הדרכים האחרות, כדי להגביל חולה לזמן הקצר ביותר שניתן. משום שתזכרו, אנחנו פוגעים באוטונומיה, אנחנו פוגעים בחופש, ואנחנו פוגעים בזכויות. וזה דבר איום ונורא, וככל שאנחנו נמעט לעשות את זה, אלא אם כן זה הכרחי כדי לשמור על חייו של המטופל, או על חייהם של המטפלים. ודרך אגב, מאז הוועדה הזאת, יש ירידה של כ... 70-80% בקשירות, יחד עם זו, יש עלייה בנפגעי אלימות מקרב הסגל, צריך לזכור את זה. זאת אומרת, אין כאן רעים וטובים בדרך כלל, יש רעים מאוד, היורגנים, אלה מעטים ביותר. יש כאלה שנכנעים לנסיבות מאוד קשות של טיפול, בטיפול פסיכיאטרי. אז אם אחר כך אני אוכל, זה אבל... טוב. שאלה שאני מתחבט בה אחרי שאני פנסיונר, אבל התחבטתי בה גם בשנים שהייתי, בכלל צריך בתי חולים פסיכיאטריים במתכונת הזאת. האם זה נכון שכל אותם חולים שסובלים מבעיה נפשית אקוטית, הלא אשפוז פסיכיאטרי הוא רק במצבי חירום. אני אתן לכם רק פרספקטיבה. המחלה מספר אחד שיש בבתי חולים זה סקיצופרניה. סקיצופרניה רווחת 1% באוכלוסייה. זאת אומרת שבמדינת ישראל יש ברגע נתון 90,000 חולי סקיצופרניה, בלי הבדלי מגזרים, אין אפליות. בתי החולים הפסיכיאטריים יש 3,000 מיטות. זאת אומרת שמרבית חולי הנפש חיים בקהילה. והם יושבים, הם דומים לי ולך, ואנחנו לא מפרידים ביניהם, והם לא סקיצופרנים, הם אנשים חולים בסקיצופרניה, זו מילה שמקפיאה אותי. בכל זאת, אם צריך, שיטת הטיפול הזאת נכונה, יש הציעו שיטות טיפול אחרות, בתי טיפול שמחכים משפחות, השיטה לא ברורה, אותו פסיכיאטר איטלקי, מה שהוא עשה, הוא סגר בזליה. הוא החליט שאין מקום לבתי חולים פסיכיאטריים, רק למחלקות אקוטיות, אבל סך הכל יש בתי חולים פסיכיאטריים לחולים ממושכים, תחת שמות אחרים, אבל אנחנו בכלל, אני חושב שהצוואה הרוחנית שלי, אני עדיין חי, הייתה ש... אני לא בטוח, אתם יודעים, בתור פסיכיאטר תמיד כדאי להיות לא בטוח, זה מקנה נופך מאוד אינטלקטואלי לאדם. תשימו לב, תגידו הרבה פעמים, אני לא בטוח, זה הולך טוב גם בבתי משפט. אבל אני לא חושב שבעוד עשור, או זה צריך בכלל בתי חולים פסיכיאטרי. צריך מחלקות בבתי חולים כלליים, מאיפה באה מחלת הנפש? איפה הנפש מטיילת? אתם יודעים, כל הנשים החביבות והנחמדות, על ההפרעה שנקראת היסטריה? אז מה אמרו היוונים על היסטריה? היא מחלה, מה שנקרא מיגרטורית. מיגרציה זה נדידה. הרחם של האישה ההיסטרית מטיילת בגופה, תארו לעצמכם איזה חברת נסיעות סדרה לה את הטיול הזה, ולכל איבר שהיא מגיעה, למשל היא מגיעה ליד ימין, אז היד הזאת מקבלת סימפטום היסטרי. אז תסמון את הרחם הקופצנית הנודדת, אבל אלה דברים שהמין האנושי הגע. אז אני רוצה עוד
שני דברים להגיד. אחד, בית החולים הפסיכיאטרי, החטא הגדול שלו, שהוא בא לעשות טוב, אבל מכיוון שעם לבדד ישכון זה לא טוב. אתם זוכרים את משל בלעם? אני רואה שאני למדתי תנ"ך, אבל כבר זה מקצוע לא פופולרי בישראל. אבל לא יהיה בתי חולים פסיכיאטרים, יהיה מחלקות אקוטיות. אל תשכחו שלפסיכיאטרים גם יש תפקיד, לא רוצה להשתמש במילה, אבל תפקיד חברתי נורא לא נוח. הרופא שהוא סמל החירות האנושית, חייב על פי חוק, לנוכח סכנה, להוציאו רעת אשפוז לחולה שלו. איך אני יכול לטפל בחולה, שבאותה עת אני שולל את חירותו? רצינו להעביר את זה לבתי המשפט, השופטים הסתכלו עלינו, בערך כמו שיורגנס הסתכל על חולי הנפש. לא רצו אפילו לשמוע. אז זאת אומרת שהקונפליקטים הם עצומים. עכשיו תזכרו גם, העיתונות לא מדברת על אותם עשרות ומאות אלפים של חולים שמטופלים במסירות ובאהבה, אלא היא מציינת את המקרים. מה יהיה כתוב בעיתון שכלב נשך בן אדם? יהיה כתוב שבן אדם נשך כלב. ולכן התודעה שלנו והמציאות שאנחנו מקבלים היא הרבה פעמים מעוותת. אל תשכחו שמרבית האנשים שיושבים פה חושבים עד היום ששוק חשמלי זה כמו שרואים בקן הקוקיה. לוקחים חולה, בלי הרדמה, ועוד את ג'ק ניקולסון, שבהחלט מגיע לו שוקים חשמליים ביום יום, רק בשביל החיוך הזה. אבל לוקחים חולה, קושרים אותו, לא נותנים לו הרדמה, ומחשמלים אותו. והוסיפו לזה דמות של אחות מרושעת, שאצלה אני לא יודע לאיפה נדדה הרחם, למרכז הרשע. וזה דמות של רופא, אז אלה הדברים שיוצרים אצלנו תודעה מה זה פסיכיאטריה. אז לכל מי שלא שפר עליו מזלו והוא סטודנט לרפואה, הוא יראה את זה בחיים. לאלה שהם בעלי ההיגיון הצרוף ולא לומדים רפואה, הם ימשיכו לקרוא את זה מהעיתונות האובייקטיבית של מדינת ישראל, וחלק מכתבי הבריאות, שלא היה מזיק גם להשפז אותם לפעמים, וזהו. אבל לא בבתי חולים פסיכיאטרים, למשל מחלקות גינקולוגיות או משהו כזה. אגב, זה נכון. יש לי כל מיני אסוציאציות ותגובות, כן. טוב, אז אני לא הולכת לקליניקה הפרטית שלך, אז נעשה את זה כאן. אחד, אתה אומר, אריק גופמן, סוציולוג בעצם ישפה, מה אני שמעתי, רעש? קולות חוזרים? כן. בכל אופן ככה, הסוציולוג הזה אמר שבתי החולים לחולי נפש הם דומים לבתי כלא. כי תשימו לב, יש סדר יום. אומרים להם מתי לקום, מתי ללכת, מתי לישון, איזה כדורים. קמים בארבע וחצי. אתה סתם משמיץ. שם הרבה, אני קם רגיל בארבע. אל תבלה הרבה בבתי חולים. אם אתה רוצה להיות בריא, אל תבלה שם. תבוא הנה, תשמע הרצאות, יהיה לך כיף. אז יש, כן אפשר לחשוב. עכשיו, אתה סיפרת על מישהי, חברה שלך או ידיעה שלך, שגססה מסרטן והיא הייתה בחדר והחולים הפסיקו ככה. הרופאים, סליחה, לא נתנו לה טיפול או לא לקחו לה דמים, גם לא נכנסו לחדר. אתה יודע מה זה מזכיר לי? אני כותבת עכשיו ספר אחר ובמסגרת המחקר אני קוראת ספר של, ש-50 שנה אף אחד לא נגע בספר הזה, הבטיחו לי. זה של ארתור שניצלר, שהוא רופא וסופר, הוא למד בווינה, הוא כתב את הספר, נכתב ב-1900 ופורסם ב-1922, בעברית מאוד ארכאית ומיוחדת, מאוד מעניין. ושם הוא נותן דוגמה, כי אנחנו לא יודעים אף פעם איכן האתיקה של הרפואה, איפה הגבולות ומה הרופא צריך לעשות כדי לעמוד בגבולות האלה, או
לענות למצפון שלו. אז הוא נותן שם דוגמה של רופא בווינה, בקליניקה פרטית של רופאים, יש ביניהם יהודים, הם מטפלים לרוב בגויים, בנוצרים, והגיע אליו חולה, צעירה, נוצריה, שעשו לה הפלה, אבורטוס, מה שהיה אסור מאוד אז, אבל בכל זאת עשו את זה, והיא נכנסה לספסיס, והיא פשוט היה ברור לכל הרופאים שהיא גוססת ואין לה שום סיכוי. ואז מגיע כומר, ורוצה לתת לה וידוי אחרון. ואז הרופא היהודי, שקוראים לו פרופסור ברנרדי, אמר לו, אני אוסר עליך לגשת לחולה הזו. ומדוע? החולה הייתה בהזיות, הייתה במצב רוח נפלא. היא לא קלטה בכלל באיזה מצב היא, היא לא ידעה שהיא הולכת למות, היא הסתה שעוד מעט אהובה יבוא ויקח אותה משם ושהכל יהיה בסדר. עכשיו, הרופא רצה לתת לה למות בשלווה, ולא רצה ששום כומר, ברגע שהיא רואה את הכומר, נותן לה את לעשות לה את הוידוי האחרון, היא הייתה מבינה שהיא הולכת למות. אז פרופסור ברנרדי עמד למשפט, כי העיתונות התערבה והלשינו עליו, וכמובן האנטישמים חגגו. ווינה, הנה רופא יהודי, גירש, כומר, ואפילו גם דחף אותו, הם הגזימו ודחף אותו החוצה, ולא נתן לחולה נוצריה את האפשרות של וידוי אחרון, כמה זה נורא. אז היכן הצדק? איך מתנהגים? זה אתם תלמדו, אני חושבת, הרופאים שביניכם, כי יש פה גם סטודנטים לארכיטקטורה, למדעי המוח או לפסיכולוגיה, הם יושבים גם בין הרפואים. איך להתנהג? זה גם קשור לפסיכולוגיה ובכלל לבן אדם. מה נכון? מה לא? איך המצפון שלך יגיב? והפרופסור ברנרדי, הוא העדיף לשבת חודשיים בבית האסורים, אבל המצפון שלו היה לגמרי שקט ונקי. וואלה, זה שאלת המיליון דולר של רופא שעומד ליד מיטת החולה. אני יכול לספר לכם על חולה שלנו שלקתה בכאבי תופת כתוצאה מתסמונת פרנאופלסטית שמלווה סרטן של ריאות, סרטן אלים, והמחלה התקדמה במהירות רבה, היא קיבלה כמויות אדירות של מורפין והייתה הוזה רוב הזמן, והיו לה קטעי עירות מאוד מאוד קצרים. והיינו שתי אסכולות של רופאים, זה היה לפני חוק זכויות החולה, אני מוכרח לומר לכם, היום על פי חוק חייבים לומר לחולה מה הפרוגנוזה שלו. אבל גם בזה יש כל מיני אמיתות. אבל אז עמדנו ליד מיטת החולה, והייתי רופא פנימי, אני גם קמתי בארבע וחצי, אבל לא הלכתי לישון כמוך אחר כך. ועמדנו ליד מיטת החולה ואמרנו, אנחנו לא נספר לה משום שאין תועלת, המחלה דוהרת ואין לה איזושהי תועלת לא קוגניטיבית ולא משפחתית, אין לה רגעי עירות מספיק כדי לעשות משהו עם האמת הזאת. ולא אמרנו לה. באותה עת, בבית החולים היה רופא ריאות מארצות הברית, שבא ממסורת אחרת לחלוטין, והוא בא לייעץ. והוא בא לייעץ, ואז באותה הזדמנות הוא חשב שהוא גם באיזשהו אופן הרופא הראשוני, ובאחד מרגעי העירות שלה, הוא אמר, תשמעי, יש לך סרטן? את הולכת, הוא לא אמר לה את זה במילים, הוא היה איש עדין, אבל הוא אמר לה, יש לך סרטן, תוחלת החיים שלך קצרה ביותר, אני רוצה שתדעי את זה. זאת הייתה אמונתו וחובתו כרופא. ובאחד מרגעי העירות המעטים שהיו לה בהמשך, היא אמרה, למה היה צריך להגיד לי את זה? למה הייתי צריכה לדעת את זה? כלומר, אין איזושהי אמת אחת שמכוונת אותנו. אדם ומצפונו, אדם ואמונתו, ואדם עם ה-common sense שלו כרופא. יש גם חוקים אבל שמחייבים, וחוק זכויות החולה, אני אומר לכם, מחייב לבוא ולומר לחולה, כך שחלק מהעניין החוק פתר לנו, אבל גם שם צריך להיות מאוד רגיש, מאוד עדין, והרבה פעמים אנחנו מתעלמים מהחוק, אל תספרו את זה לאף אחד. אפרופו חוק זכויות החולה, אז רציתי לשאול את שניכם על טיפול רפואי פסיכיאטרי ללא הסכמה מדעת. יש דבר כזה.
כתוב בחוק זכויות החולה, לא יינתן טיפול רפואי למטופל, אלא אם כן ניתן לכך, נתן לכך המטופל, הסכמה מדעת, על, כן, החוק הזה נכנס לתוקף ב-1996. עכשיו, בעצם יצירת המושג, הסכמה מדעת, ניתן להבין שיש מקום לאי הסכמה לקבלת טיפול. כן? במקרה של תרופות נוגדות פסיכוזה, עקב הסיכון לתופעות לוואי קשות ובלתי הפיכות, למשל, דיסקינזיה מאוחרת, טרטיב דיסקינזיה, איגוד הפסיכיאטרי האמריקני ואיגודים מקצועיים אחרים המליצו על תהליך מסודר של מתן הסכמה בכתב לטיפול זה. הסכמה מדעת חייבת להיות מבחירה חופשית עם יכולת הבנה ודעת. אבל עד פה זה מאוד יפה. אבל מה אנחנו עושים אם החולים הם לא קשורים בדיוק למציאות? הם הוזים, הם לא מבינים, אין להם יכולת שיפוט, ובייחוד בקהילה. כן? כי אם החולה הנורמלי לא נתן הסכמה מדעת לטיפול, אז אפשר לה, והוא נתנו לו את התרופה בכוח או בכלל, אז זה סוג של תקיפה מבחינה משפטית. כן? בתנאים רגילים, ההסתרה המכוונת של מידע עלולה לחשב להונאה. יחד עם זאת, הסוואת טיפול או הסתרת פרטים של השפעות הלוואי כתוצאה מטיפול המוצע לחולה שאינו מסוגל להבין את המצב לאשורו ומתנגד לו מתוך פגיעה חולנית בשיפוטו, אינן נחשבות לפעולה עבריינית המתוכננת לטובת הנאה או רווח לרופא או לבני המשפחה, אלא פעולה שנועדה למנוע מהחולה מצב שלעיתים להערכת הרופא המטפל יהיה בבחינת תוצאה קשה לחולה. המקרה הקיצוני הוא טיפול מוסווה כאשר המטופלים מקבלים ללא ידיעתם טיפול תרופתי מעורב באוכל שמרבבים להם או במשקה שלהם ללא ידיעתם, לעתים תוך בקשה ושיתוף פעולה עם הרופא וזאת על ידי בני משפחתם. טיפול זה יכול למנוע אשפוז כפוי ולעתים קרובות יש בו תועלת רבה לחולה או לבני משפחתו. אז מה דעתכם על זה? א', לתת לחולה טיפול באוכל או בשתייה זה בלתי אתי או חוקי בעליל. לא מייעצים לבני המשפחה, והרבה פעמים בני המשפחה מציעים לי את שיטת הטיפול, מה שנקרא חומוס עם פרפנן, שזה מאכל מאוד ידוע. אז, ומאוד מועיל, כן. אז הסוגיה היא אחרת, כי תראו לכם שבא חולה, שהיכולת שלו לתת הסכמה מדעת היא פגומה, כי הוא פסיכוטי, אבל הוא מסכים. אם ההסכמה הזאת תקפה, אז המאדרין שבמאדרין אומרים, חולה, למרות שהוא מסכים, אבל לא יכול לתת ההסכמה מדעת, אז צריך להשפז אותו בהוראת אשפוז. כלומר, להוציא הוראת אשפוז על ידי הפסיכיאטר המחוזי. הדברים הם באזורי דמדומים, הדברים לא פשוטים. אני ככלל סבור שגם לחולה הקשה יש את הזכות לסרב לטיפול. אני יכול להסביר לו כמיטב יכולתי. רק במקרים שאני חושב שהוא מסכן את חייו או מסכן חיי אחרים, אני אלך לאמצעי הכפייה. חומוס עם פרפנן זה לא פטנט שלי. אבל ככלל אנחנו בהרבה אזורים אפורים. אבל כמו שאמרתי, אין פתרונות לכל מצב ברפואה. בועז דיבר כל כך יפה על החולה הנוטה למות, האם צריך להגיד לו. לזה כללים. הכלל הבריא שאני למדתי, אתה צריך לדעת אם החולה מוכן לשמוע את מה שאתה הולך להגיד לו. וזה האומנות של הרפואה. יש פה מישהו שרוצה לשאול, והוא צריך לבוא הנה ולדבר ברמקול, כי פשוט הטכניקה, הטכנולוגיה, ופה היא לא הגיעה לסקלר. בבקשה, רק תציג את עצמך, איך קוראים לך, מאיזה חוג אתה? נוח רובינסון מרפואה. רק רציתי לדעת אם מבחינתך זה נכון בעצם לתת למישהו את הטיפול הזה בתוך החומוס במקום להשפז אותו בכפייה, אם כבר הגעת למצב שאתה מוכן להשפז אותו בכפייה?
שאלה, זה נורא פשוט. קודם כל, הנושא של כפייה צריך להיות באמת בסוף, סוף, סוף הדרך, וכשזה בכפייה, קודם כל לתת טיפול, זו פרורוגטיבה של החולה. אתה צריך לדעת אם הוא רוצה לקבל טיפול או לא רוצה לקבל טיפול, וכפייה, כפי שאמרנו, ככל שאנחנו יכולים לראות, איננה טיפול. זאת אומרת, צריך להפריד את הכפייה מהטיפול. שתיים, כאשר חולה איננו במלוא ביכולת שיפוטו, אז יש לו אפוטרופוס, ואתה צריך להיוועץ באפוטרופוס, זה עניין חוקי. וחוק זכויות החולה מגדיר את הדברים, מתי ואיך אתה יכול לטפל בחולה בניגוד לרצונו, ולמצבים מאוד קיצוניים, שבהם אתה מניח, לאחר שנתת לו את הטיפול, לפני שנתת לו את הטיפול, שלאחר הטיפול הוא יודע לך בגין זה שנתת לו את הטיפול. זאת אומרת, כאילו הוא עומד למות, אבל הצלת אותו ממוות, והוא יודע לך על כך. זאת אומרת, זה לא פשוט, ובראש ובראשונה מכבדים את רצונו של החולה, גם את מה שנקרא perceived, את הרצון המתקבל על הדעת שלו. תן לכם דוגמה, שבתו לנו עצירים פלסטינאים בבתי הכלא, והגיעו לסף מותם. והייתה השאלה אם אנחנו מזינים אותם בכוח ובכפייה או לא. והתשובה היא הייתה, לא. אלא אם כן הם איבדו את הכרתם לצורך העניין ואז אנחנו מצילים את חייהם, אבל ככל שאנחנו לא הגענו לנקודה הזאת, רצונם כבודם ושיפוטם עמם. ולכן גם בחולים שהם חולי נפש צריך לזכור מה מידת השיפוט, ואם לא, יש אפוטרופוס והוא צריך להחליט עבורם, הוא מייצג אותם עלי אדמות. בכל אופן לשאלה שלך, אני לא מרמה את החולים שלי. בשום מחיר. יש כמה עקרונות, מה זה להכניס תרופות יחד עם המשפחה? אחר כך אומרים שהחולה פרנואידי. הוא אומר, אחר כך הוא מספר, הרופא ומשפחתי התנכלו לי. וכולכם שתזכרו פה, גם לפרנואידים יש אויבים אמיתיים. אם שאתם הולכים הביתה. והכל, לי היה עכשיו מקרה של נשלח אל האדם מבית משפט, כי צריך לעלות לו את אחוזי הנכות, כי הוא הוזה. שמהביטוח, מאיזה חברה שאני לא אציין את שמה, עוקבים אחריו. באמת צריך לעלות לו אם הוא דלוזיונלי. אז דיברתי עם אשתו, היא אומרת, כן, אנחנו ראינו כבר איזה ארבעה אנשים עם מצלמות. ללא ספק זה דלוזיה. אז המציאות, גם אחרי פרנואידים רודפים. זה הפוליאדה. פוליאדה, כן, נו, וחברות הביטוח כבר רומן. אוקיי, בועז, רצית לקרוא לנו עוד קטע, בבקשה, ובזה נסיים. טוב, שוב פעם, מתוך, אנחנו דנים בשם עולמות שהם עולמות דמדומים, כאשר מצב ההכרה הוא לא כל כך, ועוד פעם נכנסתי לגופו של חולה, של מטופל, אני רוצה להקריא לכם ולספר לכם עליו, כי זאת מציאות שאנחנו נמצאים בה הרבה. כבר שנים שאני לא מרגיש איך השנים עוברות. איפה הייתי? הסינפסות כבר לא מתחברות בצורה סדירה, יש שם איזה בלבול נוראי. אני שוכב במיטה, בתוך איזה שקט, מפעם לפעם מגיע איזה איש בלבן והופך אותי מצד לצד, ואני... לא אכפת לי. אומרים לי, יש המון זקנים ושאנחנו כל הזמן מתרבים. כנראה מדובר בהתרבות על מינית, כי כבר שנים אני לא זוכר סקס טוב. גם השטיפה שאני מקבל מהאח או העובדת המזדמנת, לא מזכיר לי שום תחושה שאי פעם הרגשתי. ההתחלה הייתה בלתי מורגשת. קצת לא התחברו לי המילים. המחשבות היו בסדר. הזיכרון לקח אותי רחוק. הייתי משייט בשדות ילדותי, נזכר בבית הספר, באווירת הבית. לעתים קשה היה להחזיר אותי משם, ואנשים סביבי לבשו צורות לא להם. הייתה לי תקופה של התבגרות. הייתי מורד בסביבה, צועק ומתפרע ולא מקבל מרות. אומרים שאני יקר למדינה, ולעתים מעל מיטתי אני שומע את הסגל עוסק בשאלה האם חיי שווים.
אני שומע אותם מתלבטים, מה הם היו רוצים אילו היו במקומי מין קקטוס מתקדם שצריך להכיל, לנקות עם יכולת קשר חד צדדית. חוקים, סייעו לי עם חוק הסיעוד, קיבלתי עזרה מעובדת שקצת התעללה בי, עבדה עליי וכשילדיי לא יכלו יותר לשמור עליי, לאחר שהלכתי בחתונת פסים לשיטוטים שכונתיים שהלכו והתרחבו בהיקפם, המשטרה החזירה אותי פעמיים, אז הביאו אותי למוסד סיעודי. אני מסודר, אני כפות בין צינורות לבין אובדן זיכרון. במקום הסינפסות בין הנוירונים שלי, יש לי צינורות. הם יוצאים לי כמעט מכל חור. מזמן עבד לי ההקשר ועבדו לי החוויות. אני לא בטוח שאין לי חוויות, אני פשוט לא זוכר אותן. כל אימת שאני מפשפש במוחי, אני נזכר באמא שלי חמה ואוהבת, לעתים כעוסה, רחוב של קורקר כבוש, ואחר כך זה מתשתש ונעלם. ואני שב לבועה, מנסה באימה לחבר נוירונים, והם לפעמים מתחברים באופן מאוד מוזר. אני יודע את זה כי אלה שמסביבי צוחקים מאוד, ואני חושב שהם שמחים. אחר כך אני מתעייף מלחבר נוירונים ונרדם מעט. פעם ביום באים להקים אותי. זו העבודה שלי לאחרונה. אני יושב ומרצה את עונש הזקנה שנקצב לי, ייתכן ואקבל שליש על התנהגות טובה. לעתים לא מטרידים אותי ונותנים לי להישאר נטול תנועה במיטה, בעיקר בשבתות, זו מצווה לנוח. ככה אומרים האחים שעובדים בבית האבות, אז אני נח. בשבת אני לא מדבר. גם לא ביום ראשון, או שני או שלישי, אני שותה כבר שנים. אני לא יודע אם נגמר לי או שיש לי מה לומר, אני פשוט שוכח. בהתחלה חשבתי שאוכל ללמוד כמו ילד, חשבתי שזה מוזר, שאני לא יכול ללמוד, כי בהרבה דברים חזרתי לילדות, הזיכרונות, ההתרגזות, הצורך בסיפוק מיידי, הענאה ממציצה, מאוכל. מין הוא כבר מזמן מין שאינו במינו. בהתחלה עוד היו חלציים נזכרים ונזכרים באיזו הצדעה לעבר מפואר, אבל גם זו נחלת העבר. נשאר האוכל. רפלקס המציצה הולך ומתחזק אצלי. כבר מזמן אינני אוכל מוצקים. האמת היא שכבר מזמן אינני אוכל בכלל. יש לי מין צינור עם פתח באמצע הבטן, מין טבור חדש, כמו בראו אותי עוד פעם. מעניין לאיזו אימא הייתי קשור עם הטבור החדש הזה, זה עכשיו חלק מאיבריי או אולי רכושי, אך כל כך מתחשק לי שוקולד, או סתם משהו פרעוס דרך הפה. לפני כשנה שמו לי לאיזה תקופה חדק. רצו לעשות לי טרנספורמציה לפיל. זה היה צינור דק שגרם לי לבחילה נוראית, קראו לזה בשם חיבה זונדה, מין שם פולני נטוש. לא שאלו אותי. היו שם סטודנטים והם דנו אותי לחוסר אוטונומיה. אם הפלסטינים דנו על אוטונומיה, אפילו מדינה, אני איבדתי את האוטונומיה בלי קרב. הפסדתי לזונדה ולפג. רציתי לכתוב סימפוניה לזונדה וקטטר, אלא ששכחתי תווים. הזיכרון. כמה נעים להיזכר בזיכרון. הזיכרון זה אני, מי אמר את זה? לואי ה-14? או שאמר משהו דומה, שוב הסינפסות שלי בוגדות בי עם אחרות ויוצרות אסוציאציות של כלום. אז זה בעולם הדמדומים. חבר'ה, תודה לאופר שלחין, ותודה לפרופסור משה קוטלר, ולדוקטור בועז לב, ולהתראות.